רוצה לדעת למה בידי לילה שלהם במכון? כן. אני מפחד שזה חזר לי. אני מבין. אני מבין. אריה, מה שאתה צריך עכשיו לעשות זה ללכת ישר למשטרה, אתה שומע? זה הדבר הכי נכון לעשות. תשמע, תבטיח לי דבר אחד, בוא נעשה עסקה, בסדר? אני אספר לך על אבא שלך, עליי, על המקום הזה שאני מנהל, סיפורים שלא ידעת, ושהיית צריך לדעת, בזמן. אספר לך. אבל זה בתנאי. שאתה הולך איתי מחר, בבוקר, למשטרה, ואתה מוסר להם שם את הגרסה האמיתית שלך, שהם ישפטו.